אה, אני ככה אעשה איזשהו סוג של קישור בשביל מי שהולכת איתנו את ארבעת המפגשים. אני אעשה רגע איזה משפט של קישור לשני המפגשים הקודמים, ממש בקטן, ואחרי זה נעבור למה שעכשיו אנחנו רוצות לדבר היום. אז במפגש הראשון והשני פגשנו לצד ההתוועדות של הרבה, פגשנו סיפור של רבי נחמן, מעשה מחכם ותם, ודרך שניהם התוודענו לזה שנקרא לזה השער הראשון והעמוק ביותר של כל אחד בעבודת השם, זה מי שהוא. ואפשר גם להגיד השליחות שלי, מי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אהיה, איזה בשורה אני עתידה לבשר בעולם, זה באמצעות מי שאני, מי שאני ומה שאני, כן? מה שמונח בי, באישיות שלי, בזהות שלי, בתוכן הפנימי שלי, אה, בהיותי יהודייה, בהיותי אדם, כן? בהיותי רננה, אני ספציפית. וכיוון שלהיות אישה זה צד כל כך כל כך בסיסי ותשתיתי, אז זה אחד מהשערים שדרכם אני פוגשת את הקדוש ברוך הוא, פוגשת את העולם ומממשת את מה שהוא רצה ממני להעיר, לבטא, להופיע במציאות. דיברנו על זה בבריאת אדם הראשון, מראש, עוד לפני שיש לנו את התיאור של הבריאה של האישה, ככה שהיא נחצבת מתוך האדם, כי מאיש לוקחה זאת, אז יש לנו תיאור שהוא תיאור בפרק א', שהוא קודם כל איזשהו משהו יותר, נקרא לו אצילי יותר, אולי יותר עליון, עוד לפני איך זה יתהווה במציאות, אלא הרעיון האלוקי, כן, מה שעלה במחשבה. אז יש לנו כבר בפסוק אחד מעבר מאחד לשניים, מאדם לאיש ואישה, כן? איך הקדוש ברוך הוא ברא אדם? הוא ברא איש ואישה. אז דיברנו שהמציאות כולה היא מכילה, האחדות שלה, האחדות הפשוטה התחלקה לשניים, לשני חלקים, שכל אחד בלי השני הוא חסר. הוא איזשהו סוג של נקודת מבט חלקית. הייתי אומרת אפילו כיוון שהיא חלקית היא גם ארעית, היא לא שלמה, היא לא שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. במובן הזה שכינה, הזוהר אומר, זה כל מקום שיש זכר ונקבה ביחד, במובן הזה שזה יוצר נקרא לזה את האחדות הפשוטה השלמה של הקדוש ברוך הוא. כלומר, כן? האיש נותן חלק אחד, האישה נותנת חלק אחד, וביחד הם בונים דבר שלם. אז במובן הזה, זה מה שהרבא אומר, שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. כלומר, מוסר אביך ותורת אמך בונים ביחד את המפגש השלם עם הקדוש ברוך הוא. וכל אדם נולד מאבא ואמא, אב ואם, כן? אב ואם ביחד בונה תפיסה אמונית, שלמה, כוללת, כן? אז זה ככה דיברנו בשני המפגשים, במפגש הראשון בעיקר. במפגש השני, דיברנו על זה שהחלק הנקבי, החלק הנשי, הוא אחראי על איך הצד המקבל תופס את התוכן האלוקי, כן? כלומר, הזכרנו את המשל שהרבא ממשיל לזה שהאישה היא כמו מים, כן? היא נמשלה למשהו שהוא כמו מים, הוא כמו נוזל, והצד הגברי, הזכרי, הוא כמו מוצק, כן? הוא המזון עצמו, ובשביל שהמזון עצמו ייטמע באיברים ויהיה באיזושהי תנועה של ספיגה והטמעה, יש צורך בצד שאכפת לו איך הדברים מתקבלים. שהוא עסוק, נקרא לזה בהפנמה, באיך זה נהפך להיות לא מוצר יבש ונפרד ממני, אלא איזשהו סוג של כמו לחות כזאת, שהיא מייצרת את הגמישות, האלסטיות של התוכן, וזה מה שמאפשר לו להיטמע באיברים, כאילו להפך להיספג, להיות חלק ממני. ובמובן הזה אמרנו שתורה בכללותה, יש בה משהו מאוד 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 נקבי. כי התורה כולה נמשלה למים, וחז"ל אומרים לנו, חכמים אומרים, מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך? גם התורה, אף התורה, היא יורדת ממקום גבוה למקום נמוך. כלומר, יש לה את האיכות המחלחלת הזאת, הממש כאילו נכנסת לנקבוביות, נספגת, מגיעה לכל פיסת חיים, היה לי איזה דיון עם חברה שמלמדת לפני פרשת משפטים, במעבר בין יתרו למשפטים, אז היא אמרה לי שהיא מרגישה, היא הכינה תוכן להעביר
חבורה של בנות, והיא אמרה לי שהיא מרגישה שהמעבר מיתרו, שזה מפגש ככה כל כך, נקרא לו, שמימי, שמימי וגדול וקולאי וטוטלי ומטלטל עם הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, כן, ומפי הגבורה, המעבר בין זה לבין משפטים, אז היא דיברה על זה שזה מעבר שבחוויה שלה הוא כמו ירידה לפרטים, ויש בו איזשהו מימד של דין, של מחויבות, שהוא לא פשוט להעברה. במיוחד היא דיברה על להעביר את זה לנשים שהן לא מרקע עדתי, וככה יש להם עוד את השיג ושיח הפנימי בכלל על היכרות עם העולם הזה. ומה שאני ככה התחדש לי ואמרתי לה בתוך הדיון שלנו, שאדרבה, זה שתורה יורדת לפרטים, והיא יורדת לחיים, ומגיעה עד, ממש, כן, עד לכוסו, כיסו וכעסו של האדם, עד לפרטי הפרטים של חייו, יש בזה מימד שהוא הפוך מדין, שהוא של חסד, של התפשטות, כן, שהדבר כאילו בא והולך ויורד ונכנס, יותר נכון מחסד להגיד זה רחמים. זה רחמים כי זה מותאם למקבל. כלומר, זה לא לוקח את הצד המקבל לאיזשהו מקום שמימי וגבוה, כמו הרצון לעלות, איך רואים בפרשת יתרו, שזה ככה פרשה של התעלות, של להגיע מהמציאות הזאת ללמעלה, יש כל הזמן, הקדוש ברוך הוא אומר, צריך להגביל את העם, שלא יהרסו על ההר. כלומר, יש איזו תנועה מאוד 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 חזקה, איזו תשוקה אדירה ועזה של עם ישראל לעלות להר. וכל הזמן צריך להגביל אותם, מצוות הגבלה. כן? אל תעלו, אל תעלו, אתם יותר מדי, כאילו, הפרשה כולה היא תנועה של איזושהי התעלות אדירה, כל הזמן צריך לווסת את ההתעלות הזאת. לעומת זאת, בפרשת משפטים במובן הזה, ואני אומרת במובן הזה, היא מאוד מאוד נקבית, היא אחראית על התורת אימך, ובגלל זה דווקא התורה נקראת תורת אימך, זה מה שהרבא אומר, ואביך זה מוסר אביך. התורה היא כאילו חלק מהעניין שלה, זה ההתגשמות. האדמו"ר הזה כאן מדבר על זה המון המון המון, וירד השם על הר סיני, כן? חז"ל אומרים, ומשה עלה אל האלוהים, וירד השם על הר סיני. יש גם תנועה של ירידה וגם תנועה של עלייה. והתכלית זה התנועה של הירידה. כלומר, משה עולה אל האלוהים כדי להוריד את התורה אל המציאות הזאת. כלומר, ממש כמו, אם אמרנו את זה לפני כן, כמו להיות אחראים על להוליך אותה, להזרים אותה לכל פינה ופיסה, חשוכה ככל שתהיה, נמוכה ככל שתהיה, הייתי אומרת אפילו צדדית, שולית, לחלקים הכי אפלים, הכי ציליים, כן? לחורים ולסדקים, לפינות שבגוף ושבנפש ושבעולמות, כן? התורה אחראית להיכנס לשם. כאילו להגיע ממש אמ, רגע, נעלמתם לי פתאום? הנה. התורה אחראית, או הצד הנקבי, הנשי בתורה, זה שיש נשים שלומדות תורה, זה מאפשר, או יש איזשהו תפקיד, איזושהי שליחות של ההולכה הזאת. אז שני הדברים האלה דיברנו ככה בשני המפגשים הקודמים. הזכרנו את זה בסיפור של רבי נחמן על השליח, כן? שבוחרים שליח שהוא דובר בשפה שלך. בכלל, כל הנושא של השפה והתרגום ואיך אנחנו, המילה, כן? איך ממללים את זה, איך מדברים את זה, באיזה מילים יושבים על הלב של כל אחד ואחד, או באיזה מילים את אחראית ליישב על הלב של עצמך אפילו. כלומר, את לומדת, ויש לך כאילו איזשהו אחריות, איך את מיישבת לעצמך על הלב את התוכן שאת פוגשת, ולפעמים זה דורש מאמץ ודורש השקעה, כל זה מעשה נשי, מעשה נקבי, כן? אוקיי, יש פה שאלות, אני מתלבטת אם להתייחס לזה, אולי נספיק תכף. אמ, אוקיי. אולי אני כן אתייחס לשאלה, אני שאלה פה שאלה, נראה לי זה באישי, אז אולי לא כולם רואות את זה. בכלל, הלימוד תורה בתוך העומס של החיים, בתוך האינטנסיביות של המציאות של החיים, איך בכלל מוצאים זמן, איך בכלל, והאם, וכמה, ומה מנחה את זה, ואני מרחיבה קצת את השאלה, כן? אמ, אז אני אגיד משהו שהוא דווקא, הדבר הבא שחשבתי ככה שנהיה בתשומת לב אליו בדברים של הרבי מלובביץ', זה הוא מדבר על זה שתורה נשית, אם התפקיד שלי הוא לפתוח בעולם את הערוצים, את הצינורות, קודם כל של בכלל להיות אדם, דיברה תורה בלשון בני אדם, וזה משותף לנשים ולגברים,
ויש הרבה חלקים משותפים, אבל על גבי זה יש לי גם את התפקיד של להביא את הצד הנקבי הנשי שבתורה, מהכוח אל הפועל, בנתיבים שאני מתחברת אליהם, בנתיבים שנפתחים לי. אז אחד הדברים שיש בזה זה הרכות שבתורה. הרכות שבתורה, כן? תורה שהיא רכה, שהוא אומר את זה על וידבר, אולי נקריא את זה כן מבפנים. שנייה, אני אנסה כן להקריא את זה מבפנים. הנה. ואז אני אנסה לענות למה שנשאר. הנה, נעלמתי, חזרתי. אני היחידה שנעלמה? לא יודעת למה זה קרה בדיוק. אוקיי, אני אשתף שוב פעם ואני אקריא שוב פעם מההתחלה, כי לא יודעת עד איפה הספקתם לשמוע. רגע, הנה. וזהו גם אחד הביאורים בהוראת הקדוש ברוך הוא למשה כהקדמה למתן תורה. כה תאמר לבית יעקב, אלו אנשים, תאמר להם בלשון רכה, שלא כמו באנשים, ותגיד לבני ישראל דברים הקשים כגידים, כן? ותגיד, אז חז"ל דורשים את זה, דברים שקשים כמו גיד, כן? להגיד זה קשה, ולומר זה רק. אמירה זה משהו שכאילו רוצה להתיישב באופן רך על המציאות. נשים אינן זקוקות לזירוז כל כך על ענייני יהדות כנשים. כי בהן מצד טבען מאירה אמונה בהשם. כי בנשים גם אמירה בלשון רכה מספקת כדי לפעול עליהן את ההכנה המתאימה למתן תורה. אז זה ככה, אני רוצה רגע לדבר על הרכות הזאת, שהיא קשורה לאמירה, בשונה מלהגיד, שזה משהו יותר ככה, הגיד הוא דבר שצריך, שהוא באיזשהו מקום מעמיד את כל האיבר. כלומר, בלעדיו, אז האיבר אולי יתמסמס, כן? הוא יישפך, הוא לא יהיה לו את היציבות הזאת שמאפשרת אותה מתיחות הזאת שמאפשרת לבן אדם לנוע. אבל יש משהו ברכות, ותאמר לבית יעקב, שזה קשור לעניין הביתי יותר, שזה דווקא קשור לזה שאם נשאל פה כאילו בתוך האינטנסיביות של החיים, איך לימוד תורה מסתדר, אז אני מרגישה שחלק מהרכות הוא קשור לאיזושהי התיישבות טבעית, או נקרא לזה מערכת יחסים טבעית יותר, הרמונית יותר, נושמת, עם פחות הפרדה, פחות צורך עכשיו כאילו לעזוב את הכל, ללכת למקום אחר, ועכשיו להתרכז רק בלימוד. אלא כמו שחכמים אומרים, חז"ל אומרים, יש מדרש נורא נורא חזק בהקשר הזה, שמתאר את מה שאנחנו אומרים בלכתך בדרך. בלכתך בדרך, זה בספר דברים, אנחנו אומרים את זה כל יום בקריאת שמע, פרשיות קריאת שמע. בלכתך בדרך, חז"ל אומרים על זה משהו מאוד מאוד מיוחד, הם אומרים שמלך בשר ודם, כשהוא בא ונכנס לתוך המדינה שאמורה להמליך אותו, הוא מצפה מהם שהם יעזבו את הכל, כל עיסוקיהם, כל מה שמעניין אותם, ביתם, העבודה שלהם, את כל העסקים תסגרו, הכל, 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 הכל תעזבו, ועכשיו תתכנסו במרכז העיר להכתיר רק אותי, כן? אני המלך ובבקשה תתפנו מהכל, ואם אתם כרגע עסוקים במשהו אחר, ואתם מכניסים אותי על הדרך, זה עלבון כלפי המלך. זה כפירה במלך, זה מרידה במלכות שלו. והמדרש אומר דבר מבהיל. הוא אומר, לא כך מלכו של עולם. כשהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנחתיר אותו, אדרבה, הוא רומז לנו, אל תתפנו מעיסוקיכם, אלא בלכתך בדרך, תוך כדי שאת הולכת. כלומר, אל תעזבי הכל, אני לא צריך את זה בשביל כבודי, אלא הכבוד שלי זה שאני הולך איתך לאן שאת הולכת, במה שאת עסוקה, במה שאת נתונה, ואני הייתי אומרת, כאילו אני לובש את הלבוש של העיסוקים שאת מונחת בהם.
אני באה איתך לדרכים שלך. את הולכת רחוק, באה איתך רחוק. את קרוב, אני באה איתך קרוב. את בבית, אני בבית איתך. את בעומס, אני בעומס איתך. כלומר, הקדוש ברוך הוא, כאילו ספר דברים, ושיננת, כן? כל העניין של לשנה דברי תורה ולהמליך את המלכות השם דרך המילים שלי, דרך להנכיח אותו בחיים שלי, בלכתך בדרך. במובן הזה, יש איזושהי רכות נשית ייחודית, שהיא קשורה לזה, לאופי מאפיין של לימוד נשי, שאני חושבת שהיום אין אחד שלא צריך אותו, גם גברים וגם נשים, אבל אם אני חוזרת לדברים של הרבה, אז האישה היא אחראית כאילו על השופר הזה בעולם, של סוג תורה כזאת, שכולם כמהים וצמאים אליה, זה סוג תורה כזאת שהיא לאו דווקא דורשת מאיתנו, נקרא לזה לפסוק לזמן רב, ולייחד את עצמי עכשיו בריכוז מלא רק ללימוד תורה. למשל, דוגמה נורא חיה שאנחנו עושות אותה עכשיו, זה הזום. כלומר, בשונה ממה שאנחנו רגילות, זה כאילו לבוא, כן, לנסוע, לשלם, להגיע למקום, להתחייב, להפסיק דברים אחרים. פה זה כאילו נכנס לתוך המערך חיים שלכם. עכשיו, כאילו נוצר איזשהו קשר של בלתי נראה, כן, איזשהו קסם של תוכן שמגיע מפה, מהחדר שאני נמצאת בו, מהבית שלי, לבית של כל אחת ואחת, באופן שלה, ברמת הקשב שלה, ברמת הריכוז שלה, השותפות שלה. יש בזה משהו מאוד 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 נשי. כלומר, משהו שהוא בלכתך בדרך, כן? הוא איתך בדרך איפה שאת נמצאת. יש איזשהו קסם כזה. פעם לימדתי בבית מדרש לנשים שהם קראו לו בלכתך, כן? נורא התחברתי ככה למקום הזה. זה בתור הרעיון הזה. כלומר, זה רעיון שכאילו הרכות, וזה קשור גם למה שדיברנו שבוע שעבר, המים האלה, ההולכה של הדברים, אל המקום שאת נמצאת ונתונה בו עכשיו, וזה גם קשור לכמות. כלומר, יש משהו בקשים כגידים, שהוא גם קשור לכמות. כלומר, נגיד פה משהו קצת ככה, לא ניכנס אליו יותר מדי לעומק, אבל יש משהו באחריות של התורה הגברית, שהיא קשורה להעברת המסורת מדור לדור, שהוא מחייב איזושהי מחויבות טוטלית יותר, דרמטית יותר, כן? שאין לו את הפריבילגיה עכשיו של לשהות עם איזשהו רעיון לאורך זמן, שהוא צריך גם לגרוס וגם להקיף וגם למסכתות ואיזושהי מחויבות להגיע לאמיתתה של הלכה, ויש משהו מאוד מאוד רך ונקרא לו חופשי יותר, בתורה נשית שאין לה את האחריות של העברת התורה והמסורת מדור לדור. כלומר, יש גם איזושהי אחריות, אחריות שקשורה על חינוך בני ביתי ועל חינוך עצמי ועל התהליכים שלי, ובטח אם אני אדם שמלמד, וכל אדם צריך להיות היום אדם שמלמד, כן? באיזשהו מעגל, באיזשהו היקף, זה כאילו הטבע של הדור הזה, אבל יש עדיין איזשהו חופש שמאפשר רכות. כלומר, לשהות עם דבר מועט לזמן רב. ואיזשהו משהו שהוא נושם יותר, הוא רך יותר, הוא אישי יותר. רגע, יש פה עוד שאלה, ננסה רגע לראות אותה. כן, אוקיי. אז זהו, אז יש פה איזושהי שאלה על מידת הרצינות, כן? של הדבר הזה, של הרעיון הזה שמדברת על הרכות הזאת, והבלכתך, ולהגיע עד אלייך ולמקום אישי. האם זה לא פוגע ברצינות האובייקטיבית, נקרא לזה העובדתית, או אפילו של הדבר? זו שאלה שאני מרגישה שהיא קצת יותר מדי עמוקה בשביל זום, ובשביל זה שאני לא... אבל אני כן, בכל זאת, אני אנסה לענות עליה במשפט אחד. יש איזו תפיסה שככל שרצינות, זה אומר, שדרך אגב, הרצינות, זו מילה שהיו משתמשים הרבה, או עדיין אולי, אני לא מכירה מספיק בשביל לדעת, בישיבות של הישיבות הקטנות של חב"ד. כלומר, הדבר שהכי נדרש מתלמיד זה רצינות. ורצינות זה לא דווקא, כמו שכאילו את מתארת את זה, הצד הזכרי, נקרא לזה הנוקשה יותר, המחויב יותר לעובדות, אלא רצינות זה התמסרות מלאה. כשאני לומדת ברצינות, זה אומר שאני עכשיו, נקרא לזה מושקעת, אני נתונה בזה. אני כאילו, הייתי אומרת, אני הכנסתי את כל מי שאני לתוך זה כרגע. זה לא רצינות דווקא במובן, זה קרבה מאוד עמוקה. זה אינטימיות מאוד עמוקה שלי עם התוכן של התורה. זה איזשהו סוג של לימוד באהבה ובכוונה ובהתמסרות ובתמימות, זה נקרא.
רצינות ותמימות הולכים ביחד. כלומר, איזושהי מכוונות מאוד מאוד עמוקה, להיות בתוך ולא מחוץ. ובמובן הזה, זה עוד איכות נשית דווקא. כלומר, יחד עם הרכות, יש איזושהי יכולת התמסרות עמוקה לדבר. גם הרבי מדבר, גם בהתוועדות הזאת שאנחנו לומדות, על העניין הזה. של איזושהי, כמו אה, התמסרות טבעית לדבר, כאילו הלב נמשך, איזשהו סוג של הסכמה, לתת לתורה הזאת לקחת אותי, לתת לתורה הזאת להוביל אותי, לתת לה כאילו לא להיות באיזושהי חקירה שלה. לא לחקור אותה או להתנגד אליה או להבין אותה דווקא רק באמצעות הצד השכלתני שהוא מבקר יותר, אלא כאילו לאפשר לעצמי, כמו הייתי אומרת, לצלול לתוכה. לצלול לתוכה, לשקוע בה, כן? ל... לטבוע בה אפילו. ובמובן הזה זו רצינות מאוד עמוקה, אבל היא באמת סוג אחר. היא לא הרצינות שנדמה לי מתוך המילים, זה מילים כתובות ואני לא יכולה להיות מדויקת, אבל לא נראה לי שזו הרצינות שאת התכוונת אליה. ופה אני אגיד שבאמת, אני חוזרת חזרה למה שדיברנו במפגש הראשון, שאנחנו לא מדברות, חס ושלום, לא על זה שיש צד זכרי או נקבי, שהוא טוב יותר או רע יותר, גבוה יותר, עליון יותר, ואפילו לא שיש צד שהוא אבסולוטי למישהו אחד. כלומר, אנחנו כל הזמן מדברים על זה שצריך את שני הצדדים. לא יכול להיות מקום, חס ושלום, אני אומרת את זה כאילו באמת שרק נשים לומדות תורה מנשים שלומדות תורה מנשים, וכן, וכתבים של נשים, זאת אומרת, חייב להיות, וגם ההפך, חייב להיות תמיד איזשהו סוג של, כלומר, בכל בית יש איש ואישה, ובכל בית יש תורה שנלמדת ונספגת ומתבררת, ובעולם כולו. אז החלק הזה, הרצינית והמחויבות והצד השכרי הזה, כן? זה, אם אין את זה, ויש רק את מה שתיארנו, שזה בלכתך בדרך, איך שאני ככה תיארתי את זה, והרכות הזאת, אז באמת תורה כזאת, בלי צד זכרי, היא עלולה אולי לאבד את קצה החוט. היא עלולה להפך להיות כבר משהו שהוא כאילו לא בטוח שהוא מחובר למקור. כלומר, זה יכול להיות כבר, כאילו, סליחה על הביטוי, אבל כמו איזשהו סוג של אלתורים של האדם עם עצמו, ולא משהו שהוא מחובר לאיזשהו יסוד עליון, עילאי. אז יש פה, כלומר, או כמו שאם אמרתי לפני כן, שהצד הנקבי הוא אחראי על איך הדברים מתקבלים אצל הצד המקבל, אז אם יש רק את זה, בלי כל הזמן לחזור לאיך זה מצד הנותן, אז שוב פעם, אנחנו יכולים חס ושלום לייצר תורה שהיא כאילו מנותקת ממקורה. אז במובן הזה באמת, וגם פה, גם במובן של לפנות זמן, אם אמרתי, בלכתך בדרך, וככה התורה מגיעה עד אלייך, ואת יכולה לשמוע שיעורים תוך כדי שאת שוטפת כלים וכולי וכולי, או אפילו רק לקרוא איזשהו, אני יודעת על עצמי שכאילו בכניסת שבת אני קוראה מדרש אחד, תמיד, ואחרי זה אני ככה מתגלגלת איתו עם כל הסלטים וכל הזה. עם כל זה, אי אפשר, אני חושבת שאף אחד, איש או אישה, לא יכולים לוותר על המקום שמפנה זמן. שמפנה זמן ומוקדש עכשיו, כן? באופן כמו שרציני, זכרי, כן? ללימוד תורה. אז אנחנו כולנו חייבים גם את זה וגם את זה. וכל אחד יש לו גם אבא וגם אימא, אז הוא... אמ, אוקיי, נראה לי שלהיום נעצור בזה. ובמפגש הבא, שזה בעצם המפגש האחרון של הסט הזה, אז ננסה לפגוש את הדמות של, גם שוב פעם דרך ההתוועדות הזאת של הרבה, ננסה לפגוש את הדמות של מרים הנביאה, שהיא אחראית על איזשהו סוג של עבודת השם נשית גאולית, נקרא לזה. והיא קשורה גם לתכונות מסוימות שקשורות בכלל לנשים, אז זהו, שיהיה בעזרת השם ימים טובים ובשורות טובות, ושהתורה תעטוף אותנו ותלך איתנו, תנחם אותנו ותפעל לנו ניצחונות וישועות וחיזוקים, ו... ונרגיש שהקדוש ברוך הוא ככה הולך במחננו בכל מקום. להתראות, חברות. להתראות. תודה רבה רבה רננה על המילים החמות והמחזקות כל פעם מחדש. תודה לכל מי שהייתה כאן איתנו, ובאמת ניפגש שוב במפגש האחרון שלנו בשבוע הבא בעזרת השם. להתראות.